שגורם לה להרגיש טוב. הרצון שלה להרגיש טוב. יותר ממה שהיא רוצה אותך או לא רצתה אותך, היא רוצה להרגיש טוב, זה נמצא בראש סדר מעייניה, גם לפני שהיא הכירה אותך, גם אחרי שהיא הכירה אותך, גם כשהתגרשה, והיא תמיד רוצה להרגיש טוב. עכשיו, אם היא תצליח לחשוב שהטוב הזה, היא תשיג אותו בדרך אחרת, אז היא לא תציג לך יותר. אוקיי. אוקיי, עכשיו מה השאלה נשאלת היא? איך מדברים איתו? איך מדברים איתו? עכשיו, אתה מדבר איתו, אתה חבר ברכה. אוקיי, כי הוא בטוחה, מה לעשות? הוא נמצא בטוחה. אוקיי, עכשיו... עכשיו, היא מקבלת גם חיזוקים נוספים מהסביבה, כל הזמן היא אומרת את זה. עכשיו אתה עושה מניפולציה. למה? כי בעיניי שנינו יודעים שזה לא באמת משנה הסביבה. אתה יודע, תלם עובר לה במוח שלה, בסופו של דבר זו החלטה שלה, לא של הסביבה. אבל היא צריכה את זה, ברור. בוא נתקדם. בוא נשאל את השאלה מההתחלה. בהנחה שיש בן אדם שאתה מרגיש שהוא עושה לך רע, ואתה חושב שהוא עושה לך רע כי זה עושה לו טוב לעשות לך רע. כן. נניח. איך אתה יכול לגרום לו לא לעשות לך רע, ושתגרום לו לחשוב, שזה לא יעשה לו יותר טוב לעשות לך רע. עכשיו, איך עושים את זה? אז מה עושים? איך מתקדמים? בדיוק. מי יודע איך מתקדמים? מה עושים? נו? מה עושים? אני אשאל את זה בצורה יותר מופשטת. כשרוצים לשנות משהו, מה עושים? מה זה אומר? נו, מה אתה אמרת? נכון, זה כל הסיפור, מאוד פשוט, עוד פעם מההתחלה, רק תראו איך מפשיטים את זה, ככה. הוא רוצה שהאקסיט שלו לא תריב איתו, אנחנו מפשיטים את זה ל... הוא רוצה שהאקסיט שלו לא תחשוב שזה יותר טוב לריב איתו, את זה מפשיטים ל... אנחנו רוצים לשנות את דעתה לגבי משהו, את זה מפשיטים ל... אנחנו רוצים לשנות משהו. הם משנים משהו, שואלים למה הוא ככה, בוא נתחיל מלהבין למה הוא ככה. לפני איך משנים אותו, בואו נבין למה זה ככה. אי אפשר לשנות, זה יכול להיות שתגלה שאי אפשר, בואו נבין אבל למה זה ככה בכלל. אין דבר כזה. אוקיי. לא אפשר לשנות. אוקיי. מה אתה חושב, everything is possible, מה EIP, אין דבר כזה EIP, זה הכל דברים מחויבים. לא, הכל אפשרי. גם מה שמחויב הוא אפשרי. טוב, נניח, עכשיו תקשיב. תקשיבו. כשרוצים לשנות משהו, מה עושים? מה עושים? שלב האינסטינקטיבי, למה זה ככה? מה האמת? שגם לא צריך לשאול למה זה ככה, צריך לשאול האם זה ככה. אם תשאל האם זה ככה, תראה שזה גם ההפך, ואז לא תרצה לשנות אותו, אוקיי? אבל בוא נתחיל מזה שאתה שואל למה זה ככה. למה זה ככה? אתה נגיד, מאוהב במישהי, אתה לא רוצה להיות מאוהב בה? שלב ראשון, למה אני מאוהב בה? זהו, לא משנה בך, בלי להסתבך. אתה רוצה משהו לשנות אותו, למה אני רוצה את זה? עכשיו יש מישהי רבה איתך. למה? כי היא רוצה להרגיש טוב. למה זה עושה לה טוב כשהיא רבה איתי? תתחיל בזה. אוקיי, עכשיו תענה תשובה. מה אם אתה מה שואלים? למה? למה מה? למה היא רוצה להרגיש טוב עם עצמה ולגרום לי להרגיש רע. יפה. איזה מילה צריך להוסיף? למה אני חושב ש... למה אני חושב? יפה, עכשיו תענה תשובה. אני חושב ש... הסיבה לכך... סיבה לכך, כן, שהיא... רק תבינו משהו ברמה הלוגית, אין אפשרות ליפול בתהליך הזה, למה? למה? כי נגיד שהוא שואל, למה היא מרגישה טוב כשהיא מציקה לי? נניח. אם אתה עובד מסודר, אתה בכל מקרה תגיע לפתרון. למה? אם נגיד הוא יגלה סיבה, אז אני אשאל אותו, האם אתה חושב שאפשר לשנות את זה? רגע, אבל יש מוקש. יש שלושה מוקשים לך, יש עוד שניים שעוד לא מצאנו אותם, ואני אסביר למה בסוף זה אין בעיה. תקשיבו טוב טוב, מי שעובד מסודר, בסוף אין לו שום בעיה, בשום נושא בעולם. הוא עכשיו אומר, אני רוצה שהאקסיט שלי לא תריב איתי. בסדר? עד כאן בסדר עכשיו. אני אומר לו, תשאל את עצמך, למה היא רוצה לריב? למה לדעתך אתה חושב שעושה לה טוב לריב איתך? למה? לדעתי זה רגע, מוקש. רגע, תעצור שנייה. עכשיו אני אומר לכם משהו כזה, לא משנה מה הוא ימצא, אם הוא עובד מסודר הוא יגיע לפתרון למה. אם הוא נגיד הקים משהו, תגיד לו אוקיי, אתה חושב שזה מחויב או שאפשר לשנות את זה? אם אפשר לשנות את זה, תשנה. אם אתה חושב שאי אפשר לשנות את זה, אז אי אפשר לשנות את זה, אז מה אתה רוצה?
זאת אומרת, לא, אם אתה עובד מסודר, המטרה היא שתהיה בטוח במשהו. או שתהיה בטוח שאפשר לשנות את זה, או שתהיה בטוח שאי אפשר, רק תהיה בטוח. איך כי מה בטוח? הסיבה שבאדם סובל? כי הוא לא יודע אם אפשר לשנות או לא, והוא עדיין רוצה לשנות. איך תהיה בטוח? אתה צריך לרגלות מה האמת שאתה חושב. אבל מה שאני חושב זה לאו דווקא המציאות. אז אתה תברר מה האמת. איך אני אבדוק את זה? אתה חושב שאני דרך לבדוק את זה? או שיש דרך לבדוק את זה? אני בטוח שיש דרך שאני לא הגעתי אליה. אוקיי, אתה חושב שאתה יכול להגיע לדרך הזאת? כן. אז תגיע. איך? אתה חושב שיש לך יכולת לדעת איך? כן. איך? בעזרתך. אוקיי, נגיד שאני לא אותך התשובה. אתה חושב שאתה יכול דרך לדעת? כן. איך? לנסות דברים. אם בניסוי ותהייה אולי. לא, אולי. אתה תשובה, הנה, תשובה. ניסוי ותהייה. תשובה, ניסוי ותהייה. אתה רוצה, בוא נתקדם. הלאה, אז מה אתה רוצה לדעת? מה השאלה? למה היא, למה אתה חושב שהיא מרגישה טוב כשהיא עושה לך רע? או מנסה לעשות לך רע? למה? אתה רוצה שאני אתן לך תשובות? חסר תשובות? נו? איך אני מגיע לאמת? לא לראות מה אני אגיד לך באמת. האמת היא שיש הרבה סיבות, וכנראה שזה שקלול של הרבה ביחד. לא, אוקיי, אבל מה, אבל איך משנים את זה? חכה, אבל איזה סיבות יכולות להיות לכך שהיא נגיד תרצה לעשות לך רע? אז תשאל שאלה כללית, איזה דברים טובים יוצאים לבן אדם מכך שהוא סירן, למישהו אחר? שאל שאלה כללית יותר. איזה דברים טובים נותן לבן אדם שהוא סירן למישהו אחר? נו? אגו? שלי וגם? של מי? שלה. לא, אבל מה זה עושה לה טוב שהיא עושה לך רע? כן, שבכך שהיא גורמת, שהיא עושה לי רע, היא גורמת לעצמה להרגיש טוב עם עצמה, כאילו היא צודקת, והרגשת הצדקה העצמית הזאת, היא גורמת לה בעצם הרגשה של סיפוק מסוים. שהיא צודקת במישהו אחר. יכול להיות שזה קטע שאתה הרגישה שהשפלת אותה, ושפיל אותו בחזרה, כמישהי שאני חושב שאני ניצחתי אותו ולא ניצח אותי. יכול להיות שהיא מרגישה שהיא חלשה, אז היא רוצה להרגיש שאתה חלש. יכול להיות המון סיבות והסברים לדבר הזה. מה האמת? שזה כנראה הכל ביחד, ברמות שונות. עכשיו, איך משנים את דעתה? פה. איך משנים את דעתה? אוקיי. אז מה האלטרנטיבות שלנו? מה האלטרנטיבות שלנו? יש דרך ארוכה, דרך קצרה, יש הרבה דרכים. דרך אחת אומרת, לא משנים את דעתה. זה מצב, תתמודד. למה יש? זה המצב, תתמודד. זה גם פתרון, להגיד, זה המצב. דרך שנייה, לעשות סוג של מניפולציה. נניח שהיא רוצה, עוד פעם, צריך לעשות זה גם במינונים מסוים, כי יש לכל דבר משמעות. נגיד שהיא רוצה להרגיש שרע לך, תשחק אותה שרע לך. כי אם היא מנסה לעשות לך רע, ואתה נלחם בה, אז אתה גורם לה לרצות לעשות לך עוד רע. לכן, אם רוצה לעשות לך רע, אל תלחם בה, תשדר לה שהיא עושה לך רע. עכשיו פה אתה נגיד, אני אתן לך כיוון, זה כל מיני כיוונים. עכשיו פה לדוגמה, אתה צריך להיות מתוחכם, אתה צריך להגיד מה אני רוצה ממנה, X. מבחינתי על ה-X הזה אני לא מוותר, כל השאר אני אתן לה להרגיש שהיא ניצחה אותי. מה שהיא תרגיש שהיא ניצחה אותי בזה, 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 בה אני אקח את ה-X, יאללה, שתיסע לשלום. אתה הבנת את הכוונה? כן. אתה נגיד חשוב לך X. היא מנסה לשגע אותך, אני רוצה את זה ואת זה ואת זה ואת זה. תן לה לחשוב שהיא ניצחה בהכל, נגיד שהיא צוחקת עליך, לא יודע מה, תשחק אותה שאתה פגוע, ואפילו, תראה, תעשה בחוכמה, אפילו תריב איתה קצת, וכאילו אחר כך תיכנע כזה, כאילו אל תגיד את המילה האחרונה. כדי שהיא לא תגיד, הוא מתעלם ממני, לא, הוא לא מתעלם ממני, הוא ניסה לענות לי, ואני ניצחתי אותה. נגיד, היא ממש תרגיש, היא השפילה אותך, ותצעק עליה איך את מדברת אליה, אני פגוע ממך, לא יודעת מה את עושה לי, לא יודע, מקום מלך, אתה יודע? שהיא תרגיש שהבן אדם הזה, מוטטתי אותו, אני בהתמוטטות כבר, אני מתחיל לקחת כדורים, אל תשאלי. אתה אומר שהיא מצליחה לעשות את זה, anyway. היא מצליחה לעשות את זה בכל מקרה. אז מי שצריך טיפול זה אתה. נכון. בסדר, עכשיו השאלה היא, איך אתה מתמודד, לא זה, עכשיו תראה. אתה צריך לשחק אותה פגוע וכו' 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 וכו', ואז ישחרר לחץ מהרצון שלה להציג לך. אבל צריך לעשות את זה בצורה זהירה, כי יכול להיות שיותר מדי תתלהב מהרעיון, תגיד, הצלחתי לפגוע, עכשיו בכל הכוח ניכנס בו. אוקיי, ואז אתה יכול להתחנן על נפשך, תרחמי עליי, משהו כזה. עוד פעם, צריך גם לתת לה למלא את הרצון שלה, אבל גם לתת לך כיוון.
גם בצד אחד לתת לה למלא את הרצון שלה, להציק לך, כאשר על מה שאתה באמת רוצה אתה לא מוותר. מה שאתה באמת רוצה אתה לא מוותר, וגם שם תעשה את זה בחוכמה, שלא תרגיש שאתה מתעקש על זה, כי תעשה דווקא את זה. אז כאילו תעשה כאילו אתה לא מסתכל על זה ותצלח את מה שאתה רוצה. משהו כזה כאילו. וגם בו זמנית לא לפתות אותה להציג לך עוד יותר. אבל גם לתת לה תחושה שלמרות שהיא מציקה לך, במובן שלא תתלהב מזה יותר מדי, במובן שהיא תרגיש שעדיין יש גם מחיר לזה שהיא מציקה לך, וכאילו שהיא תרצה להפסיק להציק לך, או בקטע נגיד שהיא נגיד, טוב, כבר הצקתי לא מספיק, בוא נרחם עליו, נגיד, אל תשאלי כמה רעת עושה לי, זה לא בסדר, אנחנו אהבנו, וכאילו לא נכון שזה, אז היא אומרת, אוקיי, אז מהצד שהוא עשה לי רע אני אציק לו, מהצד שאהבנו אני אפסיק להציק לו. אני נגיד שכל כזה. או נגיד, בקטע שאת מאוד מציקה לי, אבל גם אני אציק לך או משהו כזה, ואז היא אומרת, טוב, הצקתי לו כבר מספיק, לא צריך. שימו לב לרע, נגיד, מה יכול לגרום לה להפסיק להציק לו? נתתי דוגמה, דוגמה אחת, הוא יכול להזכיר לו את הדברים הטובים, אז היא כאילו תפסיק להציק לו בגלל רחמנות. האפשרות שנייה, להזכיר לה, אם לא תפסיקי להציק לי, אז ככה וככה, ואז זה משהו מספיק מעיין. כל דבר יש את היתרונות וחסרונות, כי אם אתה תאם עליך, וכאילו, ימנה, אני אעשה לו עוד יותר, אני אין לי בעל לסבול ונסח, ואם תגיד לרחם, מי ירחם עליך בכלל? לא מרחמת עליך, אתה ירחם עליך? לא. זה משחק של מילונים. זה משחק של מילונים כאלה, צריך גם קצת מקל, גם קצת גזר, וגם קצת למלא את האהבתה. זאת אומרת, אם הרצון שלה להציק לך, באמת משם, תן לה תחושה שהיא מציקה לך, תן לה תחושה שהיא מציקה לך, אבל תפתה אותה במקל ובגזר להפסיק להציק לך, במקל זה. אם תציקי לי אז, בגזר זה, למה את מציקה לי? מה, את לא צריכה להציק לי, לא התכוונתי, כאילו התנצלות כזאת. בוא נשחק אותה פגוע, וזה בעצם מוריד את הרצון שלה להציק לך. עכשיו סתכל. הפתרון הראשון היה, תקבל את זה שהיא מציקה לך. הפתרון השני היה, תמלא את רצונה להציק לך, ותשים סטופים כדי שהיא לא תציק לך יותר. עכשיו, פתרון נוסף, שהוא הפתרון האופטימלי במרכאות, אבל יש לו כמובן עלות הרבה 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 יותר גבוהה. זה לגרום לה לא לרצות להציג לך על ידי של לשבת, לשוחח איתה, למה נפגעת, וכאילו לדעת שעושים לה טיפול פסיכולוגי. אתה צריך להתחיל לשבת איתה, לפתור איתה את כל הבעיות, אבל מצד שני, בשביל זה התגרשת, כדי שלא תצטרך אותו לפתור את כל הבעיות. בדיוק. אם היה לי את הסבנות לשבת לפתור את כל הבעיות, לא הייתי מתגרש, בשביל זה התגרשתי. טוב, כשניסיתי לדבר איתה, זה גם גרמה לי להרגיש עוד יותר רע עם עצמי. יש שמה, הבנת, אתה לא תגיד, אני הרגשתי, היא גרמה לך להרגיש יותר רע עם עצמך. לא, עצם השיחה גרמה לי. אמרת היא, עכשיו עצם השיחה. לא, היא השיחה התכוונתי. לא היא, בתור אישות, השיחה גרמה לי להרגיש לתחושה מאוד לא טובה. אוקיי. מה אני אומר? אני אומר כזה דבר. אז תראה, במצב האופטימלי ביותר בעולם, ברגע שבן אדם בא להציג לך, למה אתה בא להציק לי? כי ככה וככה. אוקיי, בוא ננסה לפתור את זה, בוא ננסה דרכי שלום, בוא ננסה להבין, ולא התכוונתי, וכל שאר הסיפורים ביניהם. אלא מה? שזה העלות הכי גבוהה. וזה פריבילגיה שיש לבת זוג שלך. אם היא תהיה בת זוג שלך, אולי תקדיש לה את הזמן, אבל אתה עזבת אותה בשביל לא לעשות את כל התהליך. אז מה? אז אתה גם צריך לסבול. יש יתרונות וחסרונות. מצד אחד, היא לא בת זוג שלך, אתה לא מחויב איזה שהיא תרגיש טוב. מצד שני, אתה עדיין אתה בקשר. עכשיו תחליט, מה אתה רוצה להשקיע? זה לשחק עם מינונים. אז מה השכל שבדבר? השכל שבדבר אומר ככה, או שתתעלם, פשוט תקבל את המצב איך שהוא, או שאם יש לה רצון להציק לך, שתיתן לה למלא אותו, או שאם יש לה רצון להציק, כן, פלוס סטופים, או אם היא רוצה להציק לך, תנטרל את הרצון שלה להציק לך, על ידי שתפתור אותה ממנו. שים במבנה. היא רוצה להציק לך. אחד, אתה לא צריך להתאמץ, פשוט תקבל את זה וזהו. אם מציקה לך, כן, רע לך, כן, יפה. זה המצב, קבל אותו, סע לשלום. וקבל את זה איך שזה, לא צריך להתאמץ, לא כלום. שירות שנייה, אם מציקה לך, היא רוצה להציג לך, אין בה, תמלא את הרצון שלה להציג לך. תן לה להציג לך. אבל תוד, כאילו, תן לה במובן של, כאילו, תבנה לה סיפור סביב זה שהיא מציקה לך, כדי שהיא תרגיש, אוקיי, הצקתי לא מספיק. האפשרות השלישית, היא יותר קשה, שלי רוצה להציק לך, תנטרל את הרצון שלה להציק לך על ידי שתגרום לה להרגיש טוב, על ידי שתקשור איתה אהבה ושלום וכו' וכו'. ואפשרות נוספת רביעית, מה האפשרות הנוספת הרביעית? תמיד יש את האפשרות הרביעית, היא? האפשרות הרביעית? הרובית. לא.
אבל יש, אבל יש לה את הפסוורד של הכספת. בדיוק. זה את מה שהיא רוצה. לא, זה היה האפשרות השנייה. עם הסטופ. זה האפשרות השנייה. מה האפשרות הרביעית? אופה, מה האפשרות הראשונה? מה האפשרות הראשונה? האפשרות הראשונה זה לקבל את זה איך שזה אסיס. מה האפשרות השנייה? עם הסטופים. זאת אומרת, לתת לה לספק את הרצון שלה עם הסטופים. נכון, שהם מקל וגזר. מקל וגזר. מה זה המקל? מקל זה להגיד לה שהיא עושה לי רע וכו' וכו' ושתרחם עליי. לא, זה הגזר. זה הגזר, אוקיי, בסדר. מה המקל? לא, אתה צריך להבין את השכל. המקל, אם תמשיכי להציק לי אז. הגזר זה אל תמשיכי להציק לי כי. כן. אוקיי, מה האפשרות השלישית? זה שיהיה לדבר איתה ושהיא האפשרות היקרה יותר. שזה לדבר איתה, לשבת לדבר איתה ונסות לשכנע אותה שעדיף בדרכי שלום וכולי. ואת לא צריכה להיפגע, ואני אפרס אותך, ולחזר אחריה, ולקראת לה מתנות, לצאת ניסויים מחדש. לא עבד לך. לי, נכון. גם אפשרות, בסדר? אוקיי. מה האפשרות הרביעית? זה יתרונות של הדבר. זה שייך לאופציה הראשונה. מה הוא אומר? לראות את היתרונות שבדבר. זה שייך לרובריקה של, זה תת סעיף של אחד. מה סעיף אחד אומר? תתעלם, ואיך אתה יכול להתעלם? על זה שתראה את היתרונות שבדבר. כי לראות את היתרונות שבדבר זה שלא מול עצמו. אוקיי? לראות את היתרונות שבדבר זה שלך מול עצמך.